שלום לכולם, כאן אבי מביי ביי קול. היום נראה לכם כיצד אפשר לחבר את מכשיר האייפון אל מכשיר הטלוויזיה שלכם. בעיקרון, מה שצריכים זה כמובן מכשיר האייפון והכבל. זה הכבל המדובר, אפשר לרכוש אותו בביי ביי קול. המחיר של הכבל הוא 60 שקלים, כולל המשלוח. כמו שאתם רואים, הכבל די איכותי, עושה את העבודה כמו שצריך. זה החיבור שמתחבר לאייפון, וכאן יש לנו את היציאות RCA, צהוב, אדום, לבן. שהצהוב למעשה זה הוידאו, התמונה. אדום לבן זה הסאונד, שמאל וימין. בנוסף יש גם את החיבור USB, שזה משמש גם כמטען, כי ברגע שאנחנו צופים בסרט למשל, ואנחנו לא רוצים שהסוללה תיגמר לנו, אז אנחנו פשוט מחברים את החיבור USB למתאם של החשמל, של האייפון שיש לנו, וככה למעשה תוך כדי המכשיר גם נטען, ככה שאין צורך להפסיק באמצע בשביל להטעין את הסוללה או משהו כזה. בעיקרון מה שאנחנו רואים פה עכשיו זה מסך מחשב שהוא גם למעשה טלוויזיה. אוקיי, אז החיבור כמו שאמרנו זה RCA, חיברנו את הכבל לטלוויזיה עצמה. כמובן שאנחנו צריכים לחבר את הכבל ל-AV in ולא AV out, מכיוון שאנחנו מחברים את האייפון לטלוויזיה ולא את הטלוויזיה לאייפון. אחרי שחיברנו ל-AV in, אנחנו צריכים לבחור בערוץ המתאים שאליו חיברנו את הכבל, שזה כמו שאמרנו AV. בכל טלוויזיה זה שונה, יכול להיות AV1, AV2, אתם כבר צריכים לדעת לאן חיברתם. אם חיברתם ל-AV1 אז מן הסתם תבחרו ב-AV1. אוקיי, אז בחרנו ב-AV. בעיקרון מה שעכשיו אנחנו נראה זה את המכשיר. אנחנו מחברים, וכפי שאתם רואים, מה שמוצג על האייפון מוצג גם בטלוויזיה. לצורך המחשה, בואו נדגים לכם עם איזשהו משחק. בואו ניקח Angry Bird. המשחק המוכר והאהוב על כולנו. כמו שאתם רואים, האיכות די טובה. אפשר לצפות בסרטים, אפשר לשחק משחקים, אפשר לגלוש באינטרנט, יכול שעולה על רוחם. וכמובן גם שומעים את הסאונד בטלוויזיה עצמה ולא במכשיר. כמו שאתם רואים את הכל, גם את המוסך תצוגה, גם את המשחקים, גם אם זה סרטונים, לא משנה. אפשר גם להיכנס להגדרות, לראות את ההגדרות, אפשר לגלוש. עכשיו אנחנו נדבר על האפליקציות. בשביל להפעיל את הכבל יש צורך בשתי אפליקציות חשובות. חשוב להדגיש שללא אפליקציות אלו הכבל לא יעבוד. האפליקציה הראשונה שאנחנו צריכים זאת ה-Display Out. כפי שאתם רואים כאן, היא כבר מותקנת, בהגדרות היא מופיעה. אפליקציה נוספת, לגבי ה-Display Out, אפשר להשיג אותה בחינם בסידיה. האפליקציה השנייה שאנחנו צריכים זה Resported 4. פה האפליקציה הזאת היא בתשלום, היא עולה $4, שווה את המחיר, עושה את העבודה בצורה מצוינת. פה היא כבר מותקנת, כמו שאתם רואים, רגיסטר. האפליקציה כבר נמצאת במכשיר ומותקנת. ובזכות זה אנחנו גם רואים את זה על המסך של הטלוויזיה. עכשיו, את האפליקציות כמו שאמרתי ניתן להשיג אך ורק בסידיה ולא באפסטור או במשהו כזה. אנחנו ניכנס לסידיה. פה סידיה בעברית לצורך העניין, לא משנה אצלכם, זה בטח יהיה באנגלית או בעברית, זה לא חשוב. כמו שאתם רואים, סידיה
יש חיפוש, מנהל, search, manage. אנחנו בוחרים ב-manage או ב-search. לצורך העניין אתם תצטרכו לחפש את האפליקציות, אז בעיקרון במכשיר הזה הן כבר מותקנות, ככה שאין לי אפשרות להראות לכם את השלבים של ההתקנה, אבל אחרי שהתקנו אנחנו צריכים לוודא שאכן התקנו את האפליקציות הנכונות. אז כמו שאמרנו, display out מסומן ב-V, זה אומר שזה מותקן. display out, שימו לב, מאוד חשוב, הגרסה עצמה. הגרסה של ה-display out 1.4.1 מותקנת, הכל בסדר, אין לי מה לעשות פה, מסומן ב-V, הכל בסדר. אפליקציה שנייה ונוספת שדיברנו עליה, Resported 4 בתשלום כמובן. פה אני רואה שה-Resported 4 מותקנת. בעיקרון בהתחלה אפשר להוריד אותה לניסיון, אבל מומלץ לקנות אותה כי גם הניסיון הוא מאוד מוגבל ולא תמיד עובד. ברגע שתקנו אותה זה יעבוד. בעיקרון גם פה חשובה הגרסה, שימו לב, 1.7. יש גרסאות, יש הרבה גרסאות שלא יעבדו פשוט. לצורך העניין חיפשנו display out בסידיה, אנחנו רואים שהוא מצא לנו 4 תוצאות. גם ה-display out יש בתשלום, יש גם בחינם. מה שב-V זה מותקן לי כמובן, כפי שאמרנו, 1.4.1. שימו לב לגרסאות, זה חשוב מאוד. אפליקציה נוספת זאת ה-Resported. Resported 4, כמו שאתם רואים, יש לנו כמה. אנחנו צריכים לבחור Resported 4.0 פלוס, שכבר בחרתי לפי ה-V, כמו שאתם רואים, ופה היא כבר מותקנת, ולכן אני כבר רואה, כמו שאתם רואים פה, תוכנה מותקנת ואין לי פה מה לעשות. אני יכול להראות לכם לדוגמה במכשיר נוסף את התהליך של האפליקציה. פה למשל במכשיר הזה לא מותקן לי, אז אני יכול לראות פה ב-Manage או ב-Search Resported אמרנו, Resported 4 מותקנת כמו שאתם רואים במכשיר הנוסף, אבל יש צורך לרכוש את האפליקציה. כמו שאנחנו רואים, יש 10 ימי ניסיון, אין לנו צורך ב10 ימים האלה, אנחנו פשוט צריכים לרכוש את האפליקציה הזאת. תכף אראה לכם את האפשרות הזאת. כעיקרון, ברגע שהאפליקציות יהיו מותקנות, אז בצורה אוטומטית הכבל יעבוד ויציג הכל, ממש הכל. כמובן שאם אתם לא מוצאים את האפליקציות, אז יש צורך להוסיף מקורות, וזה הכל. תמיכה נוספת אתם יכולים לפנות אלינו במייל או בטלפון, נשמח לעזור. להתראות.